השינה של שבע מלאכות מאוד נכון למקיש או מקיש שבות ברגל לסבח על שן המכונה שוקן דרכו דייס פרנוזייט שלושה שאכלו בשבתות ימים טובים והזמינו כדין סדר עודם לשבות שתי הם לא גופתן נעורי שאכל משלוח לילה באתי דמורי גופתן וכי אה, בצבע עצן נעובדים כמו גברות שבותה נספון נלם בי שוקן, שונו של דרי זנבה קריף זנבה שאתה גדיל לשתי נה, זנבה ואת זנבה חוני שם יחזו זנבה כמי חונה עוד נעורי שאכל משלוח עשר נעוגה מיון נמי Понял, да? Да, понял. Мелота чем его? Че, твоя не он убрал? Сначала уже не будете говорить. Потихонечку там будем продолжать. А, потихонечку. Быстрее нельзя, потихонечку. Чтобы не забыть. Рецепт. Да, конец там. Уже бромбы. Только на воре, каждый мог на воре. Мы уже холос. Да, конец так. Что уже? А я бы тут зимую, то уже бромбы. Таки на воре на бромбе тут ходит. Дию малаха, а я охел в руце шаббат, шаббат, суда шлиши, хурсоди, дрошо, шаббат брома уже. А мы хону лафтан, оль ту олед, суда шлиши. Бахтин на воре бе, ман на воре хи шаббат, югами, на воре хи мяфтан уже гами. Понял, да? Травмики, бабадай, бабадай. Главный катер карди. Шаббат. Шаббат, да. Спасибо, шаббат всем. О! Всегда шлищи же читать. Да. Также ходит шаббатом брома. Уже потом ходит мошик, только хон разводи. Мам боят, на ворех гоям, на вороки. Шаббат. Ну, а мы шаббат ахеш гюнсу. Бромды бы шаббат уже. Он на ворех хонди. Да. Амарек басуда шлищи бешаббат. גם לאחר של כוכבים, וקודם ברכה המזון, מברך על פירות ובגדים, משלים וכך מאז ברכות. כמו הלכה דברים, כי עשתה בסי תורה עשתה. כי אופתו הוא שפרויה אגר אגר, שעבוד בה. צ'ו מושן קושית, צ'ו ניזה מושן קושית. אגר חודית הוא נון חורסה בשאגר נון, נון חורי אגר, אופתו כי פרומה, ты можешь продолжать кушать. Да. Ага, но он находит его еще, ага. Вопрос ходит, мам, бетран, бахур, данграм. Мы его дона, понимаете? Потом говорит, ходит, вот мы их ходит. Сюда шли, шкарцы, нонка ты. Стара бромды. Мы ходим, кипа, мы его дона, ходит, ходит. Айц гуя. Мы говорим, проблема. Мы говорим, дуни сюда шли, ма. Я говорю, сата, мы ходим, шаба. Мы говорим, проблема, можно. اگر خوزی خنوکا باشه یا پوریم باشه اگر میداشه دا باوید الان نیسیم رایل نه به خنوکا پوریم از کیر هر نیسیم بوده ها ویم لو امر نسکر کدیم شمار بتواد عشم بکده عرید امن المزاد خوزر لو امرو ویم نسکر اخر شمار تواد عشم اینو خوزر و اینو رشای لسهیل مدرم خیخا اگر خوزی تو برو خطا عشم گفتی اگر שו, אישי, המודל אופתם כי עוד מכרגע ברוך אתה השם גוי אגר ותון גוי גיל למדני חוקיך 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 תראו, יש פרוונט רבה תהי, רץ כתב ברוך אתה השם על ידי כשאתה עובדים מה? כמו, דילה עובדים, כמו אגר חוזית תו, רצה נעובדי שבות, ברוך אתה השם עובדי, תו מתנן למדים חייך, בוא רצה ביה. זאת אומרת, נימש פרבה, בפורים בה, בחנוכו בה, נימש פרבה, רב טנגיר, בנוכחי פטנגיר. המדה כבר נזכתו עשר נאו, גשת בי. באמת,
וגם ידעו לשאל לאמרום קודם הלכת בלי ישראלים, תוהו שאמרו לו ברחמון, קייב את הנקוית, בנו הרחמון בה. כדאו הרחמון ביכולת רבה, תם אם יצא הרחמון הוא, שעשה לנו ניסים נפלאות כמו שעשה לאבותינו בימים, בזמן הזה. אגב חוזר, חנו כמו שבזמן מתתיהו, אגב פורים כמו שאגב, בזמן מרדכי ואסתר, לא חלו, תמרום לי. פסיר, שתרו, דף, תראי. אורח מונו בה. אורח מונו בה. ולמדתי, תקורי סכם בשכוני בועד. נינה דה, פרוסט, ספום לי. שתו עם רוס, פורים, יו החנוכה. אם חל ראש חודש ביום ראשון, וסיים לשלושית, אחר שחשכה, מזכיר לצבע חלצנו בלבד, ולא יורה לי ולבו. רוד ראשה בוט. סעתי נו אישה ושלו זה, מוחור סודים. וזה דיקרי סוב רומדה. אינו אימשה וחונדן, ערביתי ראש חודש חונדן. וזה יקשה מראש חודש. יעלה ויבוא. מוחוזיל, עקו חוזיל, נבוא לרוקסאים בו. בימין נבורי, פעם הוא אומר, כשמע מגיעים לצבע, על צבע נגד מגיעים. אה? אה? זה שבגיע. יש לנו דנת של שבות נמשך. אבל אין לברום עם אוכל. שבת עם מישהו כברים, דה? אה? שבת נמי שקוראים. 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 כנשנה. והפרוץ חוזה יעלה ויום מגון ויום. כן, כן. נהנה בגיד כנשנה. שואלה בגיד. הלו מור שם עושתים. הלו מור ראש חודש. הלו מור נברוניק נדרומנים. רואים בן מכונים. דרוגום וגונצ'יק. ויש להפסדויים. דרוגום וגונצ'יק. בפטרף קישה. מלאצי. Tror mig jag håller till mig och sabbat när bråk det är. Det är inte ordet med trän till rabbe. Men vet du. Jag kan säga bara som okej. Jag har pekat säga alla kan. Hon har tänkt att jag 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 har tänkt. Okej. Okej. Jag har tänkt att jag har tänkt. נסתה נדרום בעצם, לא סודים. אני טוב עושה יעל, יום דרור, פורים יום דרור, חנוכה יום דרור, מהפתה יום דרור, שברוש שעק יום דרור, מי שקרה יום דרור. יקסלו אותו פה. אך תשמע אלה מה הכי קדימה. עד מזדה. וכי אין בנו, חנוכה ופורים, אם סעד שיהיה סודתו אחר שהשכחה, אתה לא מגידו שעם חנוכה, עם פורים בו שהגר, עולה אגב שבות נברומדה, אם יש פרווה, אם לא יגופתם בה. אין פרובלמה. טעה והזכיר את צבע הלצן במדח חול, אינו חוזר. מאבטה בה, נעורי ופתדה, לצבע הלצן ופתה. מאבטה בה? זה עכשיו אינו חוזר, זה בכלל שבות בושה. לצבע הלצן ופתה. נעורי תום, כאן הצנה שלו, שבות אישי. אקום חוזה עשינו גדם נגרדם. נגרדם. Маслом кашу не испортили. Если вы не добавили бы, мы пошли бы назад. Но если вы уже добавили, то... Он говорит, так он и чьи. Он говорит, эй, маме! Экзамен сдали. Асурасим, Рабиханя.